אדם? איפה אדם? הנה אדם. איפה האף? איפה האף של האדם? לא, זה של אמא. איפה האף של האדם? הנה. איפה האוזניים של האדם? הנה, נכון. ואיך האדם שולח נשיקה? אוזניים, נכון, אוזניים. איך האדם מחייך? גם. לא, זה שלי. לא להביא לך גם. איפה מיקי? איפה מיקי? הנה מיקי, אוי ואבוי, מה עשית למיקי בשיער? עשית לה תסרוקת? איך אדם מחייך? איפה הלשון של האדם? לא, זה אף. איפה הידיים של האדם? לא, זה אוזניים. איפה הידיים של האדם? ידיים. ידיים, כן. אמא, שלום. תשלח לי נשיקה. שיניים. שיניים, נכון, שיניים. אתה אוהב לצחצח שיניים? לא? אוי ואבוי. תגיד לילה טוב. כן, לילה טוב. מי הולך לישון? אבא? ואדם לא הולך לישון? כן? תעשה ביי ביי למצלמה. תעשה ביי ביי. ביי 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 ביי. ביי ביי.